ברוכים הבאים לסנזי, התוכנה לניהול העסק שלכם בקלות. בסרטון היום נדבר על ביטול חיוב באשראי. ניכנס לחשבוניות ומסמכים, קבלות. לביטול חיובים באשראי ישנם מספר תרחישים אפשריים. נעבור אליהם עכשיו אחד אחרי השני. ניכנס בזכוכית המגדלת לקבלה בה נרצה לבטל את החיוב. ניתן לבטל קבלה שלמה באם לא הוצאו בגינה חשבוניות. את זאת ניתן לראות בטור האחרון. אם ניתן לסמן את כל הקוביות בטור האחרון, זאת אומרת שלא הוצאו כנגדה חשבוניות, וניתן לבטל את הקבלה כולה בלחיצה על ה-X האדום בטל. לחיצה על X זה יבטל את הקבלה כולה. בואו ניכנס לדוגמה אחרת. נלחץ על זכוכית המגדלת בקבלה אחרת. נוכל לראות כאן כי בשורה הראשונה לא ניתן לסמן את התיבה האחרונה וכי יש לידה מספר. המספר הזה הוא מספר החשבונית אשר הוצאה בגין החיוב. מה שכן ניתן לעשות הוא לבטל חיובים אחרים. אמנם לא ניתן לבטל את כל הקבלה, אך ניתן לבטל שורות מתוכה. נסמן את השורה או השורות אשר ברצוננו לבטל, ונלחץ על בטל שורות מסומנות. המערכת מעבירה אותנו לקבלה חדשה, שהיא למעשה ביטול שורה מהקבלה בה היינו. נגלול ניתן לערוך את ההערות, התשלום מופיע כאן כבר באופן אוטומטי, וכל שנותר הוא ללחוץ על אפק מסמך. המערכת החזירה אותנו לדף המרכז של הקבלות. ניתן לראות כי נוספה קבלה חדשה על הסכום אותו ביטלנו. ניכנס שוב בזכוכית המגדלת לקבלה בה היינו. ניתן לראות כעת את 3 השורות, השורה אשר הוצאה כנגדה חשבונית, והשורה אשר מסומנת כמבוטלת. בואו נאמר אבל שאנחנו רוצים לבטל דווקא את השורה שבגינה הוצאה חשבונית. ניגש אם כך לחשבוניות ומסמכים, חשבוניות מס. נמצא את השורה הרלוונטית. היא השורה עם המספר המזהה כפי שראינו שהופיע בקבלה. נלחץ כאן על ביטול החשבונית כולה. סיבת הביטול, התחרטות לקוח, ונלחץ על אשר. החשבונית בוטלה, נחזור כעת לקבלות, ניכנס אל הקבלה בה היינו, ונראה כי כעת אותה שורה אשר הייתה חסומה עם מספר החשבונית, היא פתוחה וניתנת לסימון ולביטול השורה המסומנת, בדיוק כפי שהראינו בדוגמה הקודמת. בואו נחזור רגע אחורה למצב בו עדיין הייתה חשבונית כנגד אותה שורה. נראה לכם דרך אחרת לטפל בשורה. כעת שוב מופיע מספר החשבונית בשדה האחרון. ניתן פשוט להוציא חשבונית זיכוי כנגד הסכום. ניגש לחשבוניות ומסמכים, חשבונית מס זיכוי. נבחר באוסף חדש, נזין את שם הלקוח, ונבחר כאן בחשבונית כנגדה אנו רוצים לבצע את הזיכוי. נסמן את החשבונית או החשבוניות הנבחרות ונלחץ על אשר. נזין את הסכום ונבחר בהפק מסמך. ניתן לראות כי נוספה חשבונית זיכוי חדשה. ניגש כעת לחשבוניות ומסמכים, החזר כספים. תחת החזר כספים נבחר באוסף חדש, נזין את שם הלקוח, נבחר את הקבלה עבורה אנו מבצעים החזר, התאריך הוא תאריך ביצוע המסמך ותאריך התשלום הוא תאריך בו יבוצע ההחזר. תחת צורת תשלום ניתן לבחור את הדרך בה נחזיר ללקוח כספים. אם נחזיר לו במזומן או בצ'ק או בהעברה בנקאית, במידה ונבקש מחברת האשראי שתבצע זיכוי. נבחר באחר. נבחר את הבנק, נזין את הסכום, ותחת הערות נזין ניתנה הוראה להפסקת החיוב בחברת האשראי. נלחץ על שמור. ניתן לראות כי תחת החזר כספים נוספה שורה חדשה. אנו רק מבקשים להדגיש כי אם ביטלנו קבלה, יש להתקשר לחברת האשראי שתפסיק לגבות חיובים עתידיים שטרם נגבו. במידה והכסף נכנס אלינו וצורת ההחזר היא אחר, נא להתקשר לחברת האשראי כדי שתזכה את הכרטיס של הלקוח.
עד כאן על ביטול חיוב באשראי. אנו מבקשים להזכיר כי באתר סנזי מרכז למידה ובמגוון רחב של סרטוני הדרכה העומדים לרשותכם. תודה.